המשטים האלה כמובן... הישר מבטן הספינה מרמרה, לפני שחיילי צה"ל פשטו על הסיפון, הנה השייך ראאד סלאח. כן, זה אחרי ההשתלטות. הוא נראה בריא ושלם, מנהיג הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, רגוע יחסית. רגוע. כן, בכלל נראים שם רגועים, מחכים להגיע. את מה שהוגדר אצלם כתגובה חסרת פרופורציה. אנחנו מסתכלים על היום הזה, על האירועים של 12-14 השעות האחרונות, הניסיונות של הצבא להדוף ביקורת, הניסיונות של הדרג המדיני להדוף את הצבא. האם מישהו מתכוון לבדוק עד היסוד מה ישתבש פה, או שימשיכו הלאה? כרגע אני לא רואה מישהו כזה, כי יש צורך לעשות את הבדיקה בתפר הזה, שבין הדרג המדיני לדרג הצבאי. היה פה ליווי הדוק מאוד של הדרג המדיני בכל תכנון הפעולה הזו, בבחירת שיטת הפעולה, בהכנות לפעולה. התרגילים הוצגו לדרג המדיני של השייטת. בסופו של דבר התוצאה היא לא טובה. אני לא חושב שמישהו יכול להתווכח עם זה. אף אחד לא רצה תוצאה כזאת. אני מקווה שהתחקירים לא יתמקדו רק בצד המבצע, כי בסופו של דבר הצד המבצע עשה את מה שהוא חייב, עצר את הספינה, וכשהוא חש סכנה הוא הגיב. צריך לבדוק את המודיעין וצריך לבדוק האם נכון היה בכלל לעצור את הספינות האלה. ואין ספק, זה לא אירוע של יום אחד וגם לא יומיים. מיקי. My fourth attempt to try to go to Gaza, to stand with the people in Gaza, to support them in their struggle for freedom. ההומניטרי לרצועת עזה, העובדה שכל המוצרים שהיו על סיפון המשט הם מוצרים כמובן הומניטריים.